שבוע טוב לכולכם. אנחנו מיד יוצאים לדרך למפגן התמיכה בנתניהו שהתקיים הערב בקריית שמונה בשעה 8:30 בכיכר צהל ליד היכל התרבות. אנחנו נאסוף בדרך את שפטל, הולך להיות משהו נפלא, יגיעו המון אנשים, יש רשימת דוברים מכובדת שמקיפה את כל המגזרים, גם האחים שלנו מהמגזר הדרוזי, הערבי, ההתיישבות העובדת, הופעה מדהימה של להקת פרחי קריית שמונה, הכנו להם גם הפתעות, ופשוט הגיעו, זה הולך להיות משהו הכי טהור שיש ומהמקום הכי נקי שבלב. כשהמסר הוא, חוץ מלעולם לא תצעד לבד נתניהו, שגם הצפון עם נתניהו. אנחנו מרחיבים את הפעילות, התמיכה היא חשובה מאוד, ולא רק נגד אלה הזוממים להרע לו ולמשפחתו, אלא גם אלה הקוראים על הפתיגר מבפנים. אז יאללה, ניפגש שם בקריית שמונה המדהימה, ואין על הארץ המקסימה שלנו. מחכה לראות אותך.